טוב, שלום לכולם. היום נלמד אתכם איך לעשות כסף מיוטיוב. אוקיי, אז דבר ראשון, תפתחו להשתמש ביוטיוב, אני מאמין שכולם יודעים את זה. אחר כך תלחצו פה, תיכנסו להגדרות יוטיוב. אחר כך תבחרו פה במונטיזציה, תלחצו על זה, ותעשו אפל מונטיזציה. עכשיו, לכם יהיה פה 3 דברים שתצטרכו לסמן ב-V. תעשו את זה ואחר כך זה יגיע לכם למטף כזה. אחר כך הוא יגידו לכם שאתם צריכים לשייך חשבון אדוונס, אז אתם תשייכו, תעשו. פה יהיה לכם כתוב במקומי, יהיה לכם כתוב פתח חשבון אדוונס חדש, תלחצו על זה ותעשו הבא. הנה, מעכשיו אנחנו נדבר באותו שלב. אוקיי, עכשיו סוג חשבון. אם אתם פרטי רגיל, אני פרטי. ארץ, תבחרו את הארץ שלכם, אנחנו במקרה זה ישראל. נראה איפה ישראל. הנה ישראל. שם המוטב, אני אקרא לי עמית ברדה, רחוב. תכתבו את הרחוב שלכם, אתם יודעים כמובן הכל באנגלית. ככה. עיר. טוב, זה צפדיך על המעמד הקודם באר שבע. אני לא בטוח, אז אני אלך לגוגל תרגם. באר שבע. אוקיי. עיר באר שבע. מיקוד, כל אחד שיחשוב את המיקוד שלו, שלי 843, אוקיי. מספרי טלפון, אתם חייבים לעשות את זה. הקידומת של ישראל זה 972, אחר כך תעשו בקו, ואז את מה שאתם, זאת אומרת אם אתם 050, אז תרשמו רק 50. אני במקרה זה 054 של אורנג', אז אני נכתוב 54 בלי ה-0 בהתחלה, ואז את המשך המספר, הנה פה, ואז צריך לסמן הכל ב-V. עכשיו תאשרו שהכל טוב, תבדקו את זה למה זה ממש חשוב. אוקיי, הכל טוב, נלחץ על המשך. אוקיי, עכשיו בעצם אני מסכים לתנאים שלהם. חשוב לציין שאסור לכם לפתוח עוד משתמשים או ללחוץ על הפרסומות שלכם, למה אחר כך שתגיעו $100, שכאילו תשמחו וזה ותרמו ותגיעו $100, לא יגיע לכם הכסף, יהיה לכם בנק. זה מה שקרה לי, ועכשיו אני עושה אמיתי והכל. אוקיי, תלחצו פה ויאללה, אני מסכים. אוקיי, עכשיו יישום אדוונס. עכשיו הם בודקים בעצם את החשבון שלי, אם הוא טוב. עכשיו, לבינתיים, לבינתיים ניכנס לגוגל שלי, לג'ימל, הנה. עכשיו אומרים לי שהחשבון שלי מופעל עבור המוטיזציה. אתם רואים? זה אושר. עכשיו אני צריך רק שהם יאשרו לי מגוגל, שיאשרו לי את הגוגל אדוונס, שמשם אמורים לתת לי את הכסף. אוקיי, זהו, זה המדריך שלנו להיום. בהמשך שזה יהיה מוכן, אני אלמד אתכם דברים בתוך הגוגל אדוונס. אוקיי, זה המדריך, איך לעשות כסף מיוטיוב.